כל התורה שלומדים בתוך בית מדרש, את כל התורה הזאת מלמדים בתיאטרון. איך עושים את זה? אחת מכירות הלכדר מעלים בימים אלה הצגה חדשה. המסרים עכשוויים מאוד, שלא לומר פוליטיים, וכך כתבנו אורי מסגב. דעתי ראיתם את טקטוס? איפה הוא? איפה זה שמה? עוד דקה, שעה חמש, אם הוא לא מגיע, אתם זוכרים אני עוצר לו היום, נכון? אם היה לי מישהו כמוני שיודע פשוט להקשיב, מקבל אותי כמו שאני, מחבק ולא מחיר. מישהו כמוני שיבין וישמח ויוהב, מישהו ממש כמותי, כמו שאני עכשיו. אז היינו עושים כל דבר, כל חלום, כמו לטוס במטוס מנייר, או לקחת משות ולעלות על סירה ולחתור במעלה הנהר, ואולי לבנות עיר שכולה קוביות, בניינים מגדלים ועצים, עיר שלי ולך במותר להיות כל מי וכל מה שרוצים. אם היה לי מישהו כמוני שיודע פשוט להקשיב, מקבל אותי כמו שאני, מחבק ולא מחליף. מישהו כמוני שיבין וישמח ויוהב, מישהו ממש כמותי, כמו שאני עכשיו. ותהיה לנו גם שפה מיוחדת, סימנים, אותיות ומילים, נשתמש בה כדי לשתף בסודות שרק חברים מגלים, וניסע למקומות שאיש לא ראה, נראה ונחקור עוד המון, נהיה גיבורים שכולם אוהבים, אפילו שרק בדמיון. אם היה לי מישהו כמוך שיודע פשוט להקשיב, מקבל אותי כמו שאני, מחבק ולא מכעיס. מישהו כמוני שיבין וישמח ויוהב, מישהו ממש כמותי, כמו שאני.